מאמין בזה. הם יודעים גם, יש לנו גם שם של חנות אובייקטיבית. אנחנו לא מוכשרים עם אף חברה, באמת עצמם. אז אני חושב שאתה יודע שאתה נתן לפה כמה ביום ומשחרר. רונה, ממש לא שחררת אותי. היא לא צריכה לשחרר אותי, אני משוחד מהדיסק הראשון, והדיסק השני הפיל אותי עוד יותר, והדיסק הזה פשוט סגר סופית את העובדה שמבחינתי. אין אומן שפועל בעשר שנים האחרונות בישראל, שלדעתי הולך להיות ענק גם בעוד 20 שנה. אבל אני ממש, את כל הכסף שאני שם על רון. תשמע. מה שהיא עשתה בזמן קצר זה מטורף. כמה דיסקים בכלל קונים בעידן הזה ש... אנחנו אולי לא מייצגים, אבל אצלנו קונים יותר בכל שנה. כן. גם בזכות האתר אינטרנט שלנו, שבעצם עושה טוב עבודה בשבילנו. אבל אני רואה איך אנשים אוהבים את המוצר הזה. גם רונה אמרה לי, כאילו יש דיסקים ישראליים, אנשים רוצים לקנות כדי... נכון, נכון, אני מרגיש את זה. אנשים נכנסים ואומרים, אני אפרגן את זה. למרות ש... תשמע, בפאקס היום כשדיסקים עולים כמו שהם עולים, זה כבר לא פעם. אנשים כאילו בראש חשבו 80, 70, אין דברים כאלה. כמה עולה? לא נגיד, אנחנו עוברים יותר זול ממה שצריך, אבל אנחנו עוברים ב-49. 49, כן. והסט הזה המדהים שכולל את שני הדיסקים הראשונים שלה, ו-DVD'ים, כל הקליפים, עולה 69, שזה מחירים שכמעט אין מה לחשוב עליהם להוריד. להוריד את כל זה נראה לי זה יותר עבודה, מאשר לקנות את זה כבר. אני חושב שהקהל לישראל הוא קצת יותר שמרן. הוא קהל שעדיין מעדיף את המוצר הפיזי יותר מאשר במקומות אחרים. גם בגלל הפחד, אתה יודע, מווירוסים ומחשבים, יש מלא סיבות. אבל בתכלס, אצלנו אנחנו רואים עלייה כל שנה. אנחנו כבר 15 שנה בתעשייה. עכשיו אתה תגיד, כמה פעמים... מאז שהדיסק הופיע, כמה פעמים הייתה פה? רונה? לא הייתי. רונה לא הייתה. אנחנו עושים את הרעיון בשביל האתר. רואים שהיא יודעת מה קורה. לא שהדיסק הזה לא יעמוד במבחן הזמן בעוד 10 שנים, לדעתי הוא יעמוד, וזה מה שמדהים בדיסקים שלה, שהם על זמניים. באמת, אני יכול לדמיין אותם יוצאים שנות ה-70, והיום קלאסיקות, ואני יכול לדמיין אותם בעוד 20 שנה קלאסיקות. אבל בכל זאת היא שומעת משהו... אם היא תשב פה עכשיו יום שלם, כן? ימכור יותר דיסקים שלה? כן, אה? למה לא עושים את זה? לא באמת, כמו שעושים שבוע ספר. מה? צריך לעשות שבוע דיסק, לא ספר. זה דבר שחייבים לעשות. יש דבר בחו"ל שנקרא Record Store Day, שזה יום שהחנויות בהם המכירות עולות במאות אחוזים. פשוט עושים רומאז' לפורמט הזה ש... וכשיש הופעה שלנו נגיד בצד הפתוחים,